וואו. בואו נעשה מתכון לאצבעות מוצרלה, תקשיבו שזה מתכון קל ברמות וזה יוצא טעים קיצוני. הדבר הראשון שאני עושה זה שמה מלא שמן בסיר עמוק. בלי להתקמצן, מה קרה? משמע הלך כל השמן. עכשיו אני חותכת את המוצרלה לרצועות, ממש ככה. עכשיו אני לוקחת עוד צלחת, אני שמה ביצה. בצלחת השנייה אני הולכת לשים קמח ותבלינים. האמת שאני ראיתי את המתכון הזה אצל מישהי בפורי, אז אני עושה בערך כמוה. קמח, פפריקה מתוקה, פפריקה חריפה, מרק עוף פרווה, פלפל, מלח. היא שמה את המוצרלה בתערובת קמח שעשינו, טובלת בביצה, טובלת בפירורי לחם, וואו, טובלת עוד פעם בביצה, ועוד פעם בפירורי לחם. ועכשיו אחרי שהחיילים שלי מוכנים, שימו לב איזה פריחים הם. וואו, זה הולך להיות קריספי ברמות. מכניסה לשמן העמוק, מכניסה עוד אחד. מלא, אתם לא מבינים איזה ריח יש בבית. אימא'לה, איך הטיבול חשוב.